אדם באישיות שכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו מושקעים בעשייה. אין לי ספק בהיכרותי אותך כבר שנים רבות שאתה תדאג להצלחתם ורווחתם של המורים. עם כל הצוות, עם המורים, עם הגננות, עובד עם הרשות בשיתוף פעולה, ותמיד אתה רואה את אנשי החינוך בראש סדרי עדיפויות. עזרת לנו בכל התחומים, ידעת לגשר במקומות שהיה צריך. כשצריך אותו, הוא נמצא, הוא מגיע במיידית. נלחם למעננו, לא עזב אותנו לרגע. מהווה אוזן קשבת לכל בעיה או פנייה. אדם מדהים, משמעותי. גבי למעשה האיש המתאים ביותר לייצג אותנו המורים. הרגשנו שיש לנו גב חזק. לטפל בבעיות באופן רציני, יסודי ומהיר. כולנו מגיעים.